Thank you, Mr. Blair. Upon the man who, in his first term elected, was the youngest ever Prime Minister of Israel, His Excellency, the Prime Minister, Mr. Benjamin Netanyahu. מכובדי נשיא המדינה שמעון פרס, אדוני יושב ראש הוועידה מור צוקרמן, נשיא קרואטיה סטפן מסאג' ורעייתו, נשיא מקדוניה גיאורגיה איוונוב ורעייתו, נשיא אוקראינה לשעבר ליאוניד קוצ'מה ורעייתו, הנשיא החמישי של מדינת ישראל יצחק נבון, שגרירת ארצות הברית לאו"ם הגברת סוזן רייס, והייתי מבקש באמצעותך להעביר את ברכתנו לנשיא אובמה והערכה על הדברים החשובים והאמיתיים שהוא שלח לנו כאן. הממונה על מדיניות החוץ והביטחון באיחוד האירופי חבייר סולנה, ראש ממשלת בריטניה לשעבר ונציג הקוורטט טוני בלר, ראש ממשלת ספרד לשעבר חוזה מריה אזנר, סגן ראש ממשלת קרואטיה סלובודן אוזיאלאץ' וסגן ראש ממשלת מקדוניה זורן סטברצקי, שר החוץ של קנדה לורנס קאנון, השרה לאיכות הסביבה, או יותר נכון השרה לסחר חוץ של צרפת אנה מריה אידרק, השר לאיכות הסביבה של קזחסטן אשימוב, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, ראשי הערים מהארץ ומהעולם, שגרירים, חתני פרס נובל, הוגים ומדענים, אורחים נכבדים. I know this is a mixed crowd of Israelis and non-Israelis, and I know there are some great minds here, but I believe that even you have not mastered Hebrew in the 24 hours that you've been here. In a week, maybe. So I'm going to take the liberty, if you'll permit me, to speak in Hebrew and in English, though not at the same time. בערב הזה, בוועידה הזו, אלה סוג הרגעים שבהם אפשר לחשוב איך הופכים את הבלתי אפשרי לאפשרי. איך הופכים את החלום למציאות, איך הופכים את המשבר להזדמנות. והאמת היא שאין אדם מתאים יותר בעולם ליזום ולהוביל ועידה כזאת, להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי, ממכובדנו ויקירנו נשיא מדינת ישראל שמעון פרס. כפי שעשית כל חייך, אדוני הנשיא, גם הערב אתה ממשיך לחלום, ממשיך להגשים. אנחנו נפגשים רבות. זה אינו סוד שאני מרבה להתייעץ איתך.
יש לך ניסיון חיים שיש למעטים מאוד בעולם. אתה איש ספר, מדינאי, הוגה דעות, ראש ממשלה, נשיא. אתה פטריוט ישראלי ובאותה עת איש של העולם. אבל מעל הכל, בערב הזה מתבטאת תכונה אחת נוספת שלך. אתה יזם. בנפשך אתה יזם של העתיד. שמעון, תרשה לי לקרוא לך שמעון כאן, אנחנו עושים את זה גם בהזדמנויות אחרות. אני מבקש לומר לך בפשטות, אתה נכס לאומי לעם ישראל. ואני שמח להיות הערב כאן, בוועידה הזאת, בהזמנתך, כי באמת אין איש מתאים יותר ממך לזמן אותה, ואני חושב שגם אין מקום מתאים יותר לקיים אותה מאשר פה במדינת ישראל. משום שבמשך 62 שנה, כל יום, אנחנו כאן הופכים את הבלתי אפשרי לאפשרי. אנחנו קיבצנו עם מפוזר, משוסע, נרדף, שאיבד שליש מבניו ובנותיו. אנחנו החזרנו לו את כוח המגן שעבד לו, זקפנו שוב את קומתו, החיינו שפה עתיקה, הפרחנו שממה, קלטנו עלייה, והקמנו מדינה לתפארת, שהיא מובילה בעולם בהרבה תחומים, ובעיקר בתחומים שיש בהם יתרון לידע. ועשינו עוד דבר אחד, שרבים חשבו שהוא בלתי אפשרי. פרצנו את הדרך לשלום. עשינו שלום תחילה עם מצרים, ואחר כך עשינו שלום עם ירדן, ואנחנו לא נלאים במאמצינו להשיג שלום עם הפלסטינים, וגם איתם נצליח. עכשיו, רבים חושבים שזוהי משימה בלתי אפשרית. ובכן, אני לא שותף להם. אני מאמין שהשלום עם שכנינו הפלסטינים הוא אפשרי. אבל זה דורש מנהיגות ואומץ לב משני הצדדים. ולכן אני קורא היום לאבו מאזן, יושב ראש הרשות הפלסטינית, הובל את עמך לשלום. אמור לעמך שהגיע העת לסיים את הסכסוך הזה אחת ולתמיד. אמור לעמך שהגיע הזמן ששני העמים יחיו בשלום וביטחון זה לצד זה. אני אינני מבקש ממך משהו שלא דרשתי מעצמי. לפני כמה חודשים נשאתי נאום לעמי, בו אמרתי לו את האמת לגבי השלום, הצורך בשלום והדרך לשלום. עכשיו הגיע תורך לומר את האמת של השלום, הצורך בשלום והדרך האמיתית לשלום עם העם שלך. אני נשאתי את הנאום הזה באוניברסיטת בר אילן.
אתה יכול לשאת אותו בכל אוניברסיטה שלכם או בכל מוסד שתבחר, אבל החשוב הוא שתעשה זאת. נדבר שלום בינינו בהקדם, אנחנו מוכנים לעשות זאת מחר, אבל לא רק בחדרי חדרים. לא רק בחדרי חדרים. צריך לדבר את האמת של השלום גם החוצה, אל העם שלנו ואל העם הפלסטיני. עכשיו, אם יש קהל שיכול להבין שאפשר להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי, הרי הקהל הזה זה אתם, משתתפי הוועידה הזו. יש פה מנהיגים ואנשי מדע, אנשי רוח ואקדמיה, אנשי כלכלה ועסקים, אנשי תקשורת, אומנות, ביטחון, אנשי הגנת הסביבה. כל אחד ואחד מכם בתחומו, עם חלומו, עם תרומתו. כל אחד מכם, כל אחד מכם, אתם הופכים את הבלתי אפשרי לאפשרי. לכן הערב אני מבקש לדבר איתכם על אחד התחומים המשמעותיים ביותר בעולמנו. לבטל את התלות העולמית בנפט. אני מאמין שכולנו יודעים אמת פשוטה, שהתלות בנפט פוגעת בעולם. היא פוגעת בו ביטחונית, היא פוגעת בו כלכלית, היא פוגעת בו סביבתית. ביטחונית, כי התלות בנפט מחזקת משטרים אפלים שמקדמים אי-יציבות ומממנים טרור באמצעות תקבולי הנפט. כלכלית, כי לאורך זמן, ללא פיתוח אנרגיה חליפית, הגברת הביקושים לנפט והקטנת ההיצע יגרמו לעליית מחירים, וזה יפגע בפיתוח הכלכלי של העולם שמייבא נפט, וזה רוב העולם. וזה מדינות באפריקה ומדינות אחרות. זה פגיעה כלכלית חמורה. סביבתית, כי הזיהום של הנפט פוגע באוויר שאנחנו נושמים, במים שאנחנו שותים, במזון שאנחנו אוכלים. התלות הזאת בנפט פוצעת אותנו יום-יום. אותנו ואת כדור הארץ. והיא עושה זאת כבר עשרות שנים. ובכן, יש לנו יעד. אנחנו חייבים להיפטר מן התלות בנפט. אני יודע שזה נראה בלתי אפשרי, אבל אני אומר לכם, זה אפשרי. לפעמים דרושה רק המצאה אחת או שתיים כדי לפרוץ את הדרך ולשנות סדרי עולם. תסתכלו על המלח במאה ה-19. המלח עד תחילת המאה ה-20 היה מוצר רב ערך ששימש לשימור מזון. שיירות של גמלים הובילו במדבר סהרה מלח והם סחרו בו בתמורה לזהב. היו מעצמות כלכליות שלמות שהתעשרו מהסחר במלח, מהתלות של העולם במלח. אבל יום אחד באו שתי המצאות. אחד, פחית השימורים, והשנייה, הקירור, ובבת אחת התבטלה התלות הגדולה של העולם במלח, ומעצמות המלח קרסו כמעט בן לילה.
האם ישראל היא זו שיכולה לגרום לפריצת דרך דומה שתשחרר את העולם מן התלות בנפט? אני מאמין שכן. כי בישראל יש שני משאבים כבירים שמעניקים לנו את הסיכוי לעשות זאת, יחד עם אחרים, אבל שניהם משאבים כבירים: מוחות ולבבות. היכולת, ולא פחות חשוב מזה, הרצון. היכולות שלנו נפרסו כאן, גם אם זה לא תמונה ממצה, ראיתם את זה. יכולות מתקדמות בתחומי הטכנולוגיה, האגרוטק, הביוטק, הננוטכנולוגיה, האנרגיה הסולרית, טכנולוגיית מצברים, battery technology, ואנרגיות מתחדשות. לכן היכולות הללו מציבות אותנו כמועמדת מובילה וטבעית ליצור מהפכה עולמית בתחום האנרגיה הנקייה. And here's the essence of what I'm saying. It's possible to change the world. The greatest changes in modern man's history occurred when there was not only a technological change, but a conceptual change. And for many, many generations, hundreds of thousands of years, modern man was a hunter-gatherer. He went to seek out food. He had to go great distances, chase animals to get the protein he needed, or to look for berries or fruit to gather so he'd have the nutrients that were needed for life. And these nomadic hunter-gatherer patterns changed one day because man realized that the food was right underneath his feet. And that was the day that agriculture was born. We are hunter-gatherers for energy. We go to the depth of the oceans. We seek energy in the bowels of the earth, in distant lands. But the energy is right under our noses. It's all around us. It's bountiful. It's in the sun. It's in the wind. It's in the water. We just have to tap it. I think we have the capacity to develop this. The Nobel Prize winners were mentioned. Yes, we have per capita more Nobel Prize winners than any other country, than any other people. We have the second largest concentration of technological capacity in terms of venture capital, the highest per capita by far. We have scientific publications and we have patents that go through the roof. So we have the capacity, including in these areas, the development of energy from hydrogen, from water, the development of energy, solar energy, other energies. We have the brains, but we also have the will. Because think of what this will mean for our national security. Think of what it would mean for our future if the world became independent of the dependence on fossil fuels and especially on oil. By changing this dependence, we can change the world. Now, I don't know which technology will triumph.
Yesterday, Ray Kurzweil, who hasn't changed a bit in 35 years, I remember you from MIT, Ray. You gave us a course on entrepreneurship, and you proceeded to be an entrepreneur like Shimon Peres in your own great scientific capacities. Yesterday you said that the efficiency of solar energy doubles every 2 years. You said that within a very brief generation it will become the energy of the future, the proximate future. Well, if that's the case, we're in good shape. But I say let's make it happen faster. If we have placed a man on the moon, surely we could harness the energy of the sun. And what I propose to do today is to establish a national commission of scientists, engineers, business and government people to set a goal that within 10 years we'll have practical, clean, efficient substitute for oil. I think it's possible. I think we can make the impossible possible. רבותיי, אף אחד לא האשים אותי שאני חסיד של התערבות ממשלתית. אבל לפעמים השוק הפרטי פשוט לא יעשה את המסה הקריטית של הפעולות שנדרשות כדי לחולל שינוי גדול. ולפעמים הוא נזקק לדחיפה ולתמיכה של הממשלה. והנושא הראשון והחשוב ביותר למדינת ישראל, מבחינה גיאופוליטית, מבחינה ביטחונית, מבחינת הסביבה, מבחינת הבטחת העתיד, מבחינת שינוי סדרי עולם, זה מציאת חלופה לנפט. ועל כן, אני שוב מודיע שאני עומד להקים ועדה לאומית של מדענים, של אנשי תעשייה, מהנדסים, אנשי עסקים ואנשי הממשלה, במטרה להביא תוכנית מעשית לפיתוח טכנולוגי, הנדסי ויעיל, להחליף את הנפט תוך 10 שנים. אני אבקש להסתייע במוחות, בכישרונות, שחלקם מצויים כאן, מצויים ברחבי העולם. זה לא רק אינטרס שלנו. המשאבים לא צריכים להיות רק של ישראל. לרוב העולם יש אינטרס כזה, אבל האינטרס המוביל והחזק והמובהק ביותר הוא שלנו, כאן בישראל. כי מציון תצא תורה, זה מה שאנחנו מצווים לעשות, ולהביא אור חדש לעולם. בעזרת השם, בעזרתכם, בעזרת רבים אחרים בעולם, נעשה את הבלתי אפשרי לאפשרי. נעשה ונצליח. תודה רבה לכם.